כבוד מעלת הרבנים היקרים והנכבדים, כבוד הצופים, המאזינים, הגבאים היקרים, קהל קדוש ונכבד. השבוע נקרא בפרשה שפרעה קורא למשה רבנו ואומר לו, לכו עבדו את השם, רק צונכם ובקרכם יוצג, גם טפיכם ילך עמכם. והוא כבר עכשיו בא, קצת נכנע בטפיכם. אומר לו משה, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות ועשינו להשם אלוקנו, וגם מקננו ילך עמנו, לא תשאר פרסה, כי ממנו ניקח לעבוד את השם אלוקנו, ואנחנו לא נעדע מה נעבוד, את השם עד בואנו שמה. משה רבנו כבר התנהג עם פרעו כל הזמן בדרך ארץ. אמר לו השם למשה רבנו שהתנהג עם פרעו בדרך ארץ. סוף סוף מלך. והתנהג איתו. כשראה פרעו שמתנהגים איתו ברחמנות, התחיל להתחצף. אז אמר לו השם למשה רבנו לך תתייצב לפני פרעו. אם הוא מתחצף אז זה. תעמוד וגם אתה תתחצף. אז כתוב ויצא עם פרעו בחורי אף, כתוב נתן לו סטירה. מה יעקב משה רבנו נותן סטירות למלך, מדרגות לו 70 מדרגות עד שיעלה, איך ייתן לו סטירה? אז אומרים חז"ל, אדם בדרך כלל כשגוברים את התפילה אנחנו עושים עושה שלום אחורה, ואדם נמצא לפני מלך, אז יוצא אחורה עד הדלת. מה עשה כשבא פרעה התחצף לפני משה רבנו, ומשה רבנו הסתובב, נתן לו את הגב שלו לפרעה, וזה יצא. זה הייתה הסירת לחי לפרעה. אבל כאן משה רבנו בא, הוא אומר ככה, זה פרעה מנהל איתי מסע ומתן, מסע ומתן, הוא משקר, הוא מרמה. אז החליט משה רבנו לומר לו, אתה יודע מה? גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות. אתה, פרעה, תיתן לנו זבחים ועולות וניקח ונשחט אותם. הוא אומר לו, פרעה, אתה רוצה ממני את זבחים ועולות? אני לא רוצה לך, אני לא משאיר לך לצאת עם הצון שלך. אתה רוצה גם ממני? אמר לו, כן. אם זה מסע ומתן, ככה מסע ומתן. קיבלת משהו, אתה עושה בעיות, אתה תיתן. אם רוצים לעשות מסע ומתן, אומרים למשל, נגיד דוגמה למשל, רמאללה שייכת לנו. אתה נמצא שם, עושה לנו בעיות, נגח את רמאללה. גם אתה שתן בידינו זה בחיבור, תבינו את זה בחזרה, קיבלת את זה מאיתנו. אבל ראשי אומר כך, לא דייך שמקננו ילך עמנו, אלא גם אתה תיתן. וכשיוצאים ממצרים, אז אומר פרעה לבני ישראל, קומו, צאו מתוך עמי, גם אתם, גם ביניכם, גם את אפיכם, גם צונכם, צאו. וכתוב שאמר להם, בטל מי ומי הולכים, בטל מי השמש, ישמע בקולו, הכל בטל, גמרנו, עכשיו אני, תצאו רק. עזבו אותי מהמקום הזה כולו. בסדר. אז אומר, הולכו עבדו את השם כדברכם. אומר רש"י, מהו כאשר דיברתם? כאשר דיברתם, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות. קחו. שואל אבן עזרא, יעלה על הדעת, שאנחנו ניקח קורבנות מפרעו, הרי הם היו עובדים עבודה זרה, עובדים את האלוה שלהם. אז עבודה זרה צריכים לקבור אותה, לשרוף אותה. אנחנו ניקח את הקורבנות שלו ונקריב אנחנו? אומר הרמב"ן נחמני גם, אומר, לא יעלה על דעת משה לעשות כן. זבח רשעים תועבה. ועוד מה? שמן לחפר עליו, צריכים להעניש אותו, ונער אותו, אותו וכל חילו. אז מה אנחנו צריכים עוד לקחת ממנו קורבנות להקריב לו, שיהיה לו כפרה?
אחגך אומר, לא לקחו ממנו כלל, אלא היו זבחים ועולות להם כדי שירצו, לא להקריבם. אומר הרמב"ן, גם זה אינו נכון. אז מה אמר לו משה רבנו? אומר, להפחית אותו. להפחית אותו. גם אתה תצאים בזה זבחים, לא רק להפחית אותו, אמר את זה. אנחנו נמצאים עכשיו במוצאי ראש חודש שבט. שבט זה חודש שבט"ו בשבט מתחילים את ההלכות של תרומות ומעשרות. אדם מתאר לו, איך כותב, כתוב בשולחן ערוך, אם אדם בא בערב ט"ו בשבט, ערב ט"ו בשבט, וכתב אתרוג, הוריד אתרוג מהעץ, ואחר כך זה היה בערב ט"ו בשבט, ואחרי זה שקעה חמה. זאת אומרת, ביום ראשון זה ערב ט"ו בשבט, יום שני ט"ו בשבט, ועוד שבועיים. אז ביום ראשון לקט אתרוג, ושקעה חמה, וחזר ולקט עוד אתרוג. בוא נאמר, השקעת החמה היא בחמש, בחמש פחות דקה לקח אתרוג, הוריד, בחמש ודקה הוריד עוד אתרוג. ליקט אתרוג בערב ט"ו בשבט עד שלא באה השמש, וחזר וליקט אתרוג אחר משבאה השמש, אין תורמים מזה על זה, מפני שאחד בתשרי ראש שנה למעשרות תבואה וקוטניות וירקות, וט"ו בשבט ראש שנה למעשרות האילן. ולא תורמים משנה זו על השנה זו. אז אתרוג יש לו חשבון כמו ירק וחשבון כמו עץ. זאת אומרת, ט"ו בשבט זה קובע על חמתה של עץ, אם זה לשנה שעברה ואם זה לשנה הבאה. וזה נפקא מינה גדולה. וחוץ מכך, אולי בעוד שבוע, בשבוע, שבועיים מדבר על דיני ביעור תבואה או פירות או ירקות של שמיטה, מתי זמן הביעור שלהם ואיך מבערים אותם, נראה, בלי נדיר שבוע הבא אולי. אז העיקרון הוא שט"ו בשבט זה בא לחצות כאילו את השנה, שנה שעברה ושנה של אחריה. יש מחלוקת עקרונית אם תרומה ומעשרות בזמן הזה מהתורה או מדרבנן. כתוב בשולחן ערוך בסימן שין למד א', בזמן הזה אפילו במקום שהחזיקו בו עולי בבל ואפילו בימי עזרא אין חיוב תרומות ומעשרות מן התורה אלא מדבריהם, מדרבנן, שנאמר כי תבואו משמע בעת כולכם ולא בעת מקצתכם כמו שהיה בימי עזרא. אז זה העניין של תרומות ומעשרות. לעומת זה בעניין חלם הדין הוא אחרת. כתוב במשניות חלה פרק ב', כתוב כך: פירות חוץ על הארץ שנכנסו לארץ חייבים בחלה. דיינו, קמח של חוץ לארץ, קמח של אמריקה שבא לארץ, אנחנו נשים אותו, אז למרות שהקמח הוא לא מארץ ישראל, לא גדל בארץ ישראל, לא צמח בארץ ישראל, אז חייבים בחלה. יצאו מכאן לשם, יש קמח של ארץ ישראל יותר טעים מקמח של חוץ לארץ, וקמח של ארץ ישראל יותר בריא מאשר קמח של חוץ לארץ. ויש כמה מקומות בעולם שלוקחים קמח חיטה של ארץ ישראל לעשות בזה כמה סוגי בצק. אז פירות של ארץ ישראל שיצאו לחוץ לארץ, אז יש מחלוקת, הם חייבים בחלה, לא חייבים בחלה, בחוץ לארץ.
מדברת אנחנו כרגע מדברים, לא מדרבנן. והרש הסביר שבזמן שבאו עם ישראל לארץ ישראל, אז באו לארץ, נכנסו לארץ, התחייבו בחלה. בבואכם, לא צריך שבעה שכבשו ושבעה שחלקו. נכנסו, חייבו בחלה. אז הרש שואל, אם ראו בצק של גויים, בצק של גויים באופן שלו, נכנסו בפסח, באופן שלו עוד לא החמית, והגוי לש את הבצק הזה, ונהיה בצק, אז ישראל לא חיה בחלה, זה לא עיסה, זה לא עיסה שלך, זה עיסה של גוי. אומר הרש, הגוי, צריכים לזהר איך מדברים היום, הם הורסים בית והופכים עולמות. אנחנו צריכים לדעת איך לזהר איך לדבר. הגוי לא, ארץ אל לא שייך לו. מה הוא לא שייך לו? מגדל עצים בארץ ישראל, העצים שלנו. מגדל חיטה בארץ ישראל, החיטה שלנו. אז ואם הוא לקח את זה ועשה את זה בצק, אז מה בכך? עדיין הוא שייך לנו. וארץ ישראל אומר, הרש חזקה לנו מאבותינו, מאברהם, יצחק ויעקב. מאז היא שייכת לנו. זאת אומרת, אפילו אם מצק שהכנסו ישראל לארץ, אם מצק עץ עם פירות, יגידו לגוי, מה, זה לא שלך, זה של אבותינו. אז יגיד להם, טוב, לאבותכם תוציאו מעשרות. אנחנו ודאי נוציא את אבותינו מעשרות. ודאי, זה לא גדר אצל גוי. לא רק זה. נפוס דוגמה, אני אומר דוגמה של סומסום, למרות שלא נוהגים בדבר הזה. או שתחיל אני בצימוקים, יותר נוח לי בכדי להגיע להלכה. אדם קונה צימוקים מחוץ לארץ, צימוקים אדומים, צימוקים שחורים, לעשות מזה מיץ צימוקים. או לעשות מזה יין, זה לא משנה. אז מכיוון שגמר מלאכה נעשה פה בארץ, גדל בחוץ לארץ, הצימוקים האלה גדלו, נגמר מלאכה נעשה בארץ, חייבים בתרומות ומעשרות. על סומסום יש בעיה גדולה, אומר הספר החרדים, אדם קונה סומסום, קונה קילו סומסום, ורוצה לשים אותם על העוגה, אז אומר, אתה עכשיו עושה גמר מלאכה פה בארץ, עליך להפריש מהסומסום תרומות ומעשרות. אז אם עושים מהסומסום שמן, או עושים מהסומסום טחינה פה בארץ, אז באמת צריכים להפריש תרומות ומעשרות, למרות שהסומסום בא מחוץ לארץ. כי בחוץ לארץ כשעושים סומסום, כמה ישימו בעוגות? כלום. אבל טחינה, לוקח לעשות קילו טחינה, צריך הרבה סומסום. אז זאת אומרת שכשזרעו את הסומסום בחוץ לארץ, זה גם בשביל לאכול וגם בעיקר לעשות מזה טחינה. מכיוון שגמרו את זה בארץ, אז צריך להפריש תרומות ומעשרות מהטחינה, אחרי שנעשה טחינה, למרות שהסומסום הוא שייך לחוץ לארץ, מחוץ לארץ. או למשל, אדם, נגיד דוגמה, קונה ענבים מחברון. הענבים האלה של גויים. לוקח אותם, רוצה לעשות מהם, מהענבים האלה, יין. כשקנה אותם, קנה אותם עדת לעשות מהם יין. אז כשעושה מהם יין, חייב להפריש תרומות ומעשרות. למה שגמר מלאכה על ידי ישראל. ויש מחלוקת בין הפוסקים אם יברך או לא יברך. ואצל הגויים, אם אתה אומר לו מהדין שלהם, אבל הם רשעים, לא מאמינים, לא בדין שלהם ולא בדינים אחרים. הם, אסור להם למכור, אחד בא לקנות ענבים מהגוי. אז הוא אומר, שמע, אני רוצה לקנות, לעשות מזה יין, אסור לו למכור. למה אסור להם לשתות יין הם? איך מסייע בעוברי עבירה? אלא מה הם אכפת להם? הם ימכלו את האלוה שלהם רק בשביל כסף, בשביל ממון, הכל יעשו בשביל זה. איך אמר לבן, ואנוכי פניתי הבית, בניתי אותו מעבודה זרה.
ואני יתת את המעודה זרה. ואני תמיד אגיד להזכיר, עליו השלום, היה רב חשוב מאוד, היה בקי בכל משניות בעל פה. והיה לא רק זה, גם היה נותן לכמה תמידי חכמים להגיד בעל פה משניות. היה עליו השלום, היה שמו הרב הגאון, הרב בי שאול שרבני, עליו השלום. אז הוא, כשהיה קורא בתורה, כשהיה מגיע לפסוק הזה, ואנוכי פניתי הבית, אז היה עושה, ואנוכי פניתי הבית, תביא לי כסף, אכפת לו, זורק את העבודה הזרה שלו, עקר רוצה כסף. להדגיש את הדבר הזה כולו. אם כן נחזור. היום בעבורתנו הרבים תורמות ומעשרות שאנחנו מפרישים ואנחנו אוהבים להפריש, אבל זה מדרבנן. לא מדאורייתא. דעת הרמב״ם, כותב ככה הרמב״ם, הרמב״ם כותב בין התרומה בזמן הזה, ואפילו במקום שהחזיקו עולי בבל, ואפילו במי עזרה, אינה מן התורה, אלא מדבריהם, שאין לך תרומה של תורה, אלא בארץ ישראל, ובזמן שהיו כל ישראל שם. זה לא קשור אם יש בית המקדש או אין בית המקדש, זה קשור אם ישראל שם או לא ישראל לא שם. שנאמר כי תבואו, בעת כולכם, כשהיו בירושה הראשונה, וכמו שהם עתידים לחזור בירושה שלישית שיהיה רצון בעגלת זמן קריב. ולא כמו שהיה בירושה שנייה, שהיה במעזרה שהייתה בעת מקצתם, לא כולם, ולפיכך הוא חיווה אותם מן התורה. וכן יראה לי שהוא עוד במעשרות, אומר הרבד, רבם לא צודק, רבם אומר הרבד שתרומות ומעשרות בזמן הזה דאורייתא. לא צריכים בעד כולכם. והמעניין הוא שבשולחן ערוך כותב מרן כך, התרומות ומעשרות אינם נוהגים מן התורה אלא בארץ ישראל, בין בפני הבית בין שלא בפני הבית. ונביאים התקינו שהיו נוהגים אפילו בארץ שנער, מפני שסמוכה לארץ ישראל. וחכמים ראשונים התקינו שנגד אב בארץ מצרים ובארץ עמון. דהיינו, אם אדם קונה מלפונים, מביאים היום מלפונים מעמון, מעבר הירדן, וכבשת אותם, אתה בבית שלך, אתה צריך להפיש תרומות ומעשרות. או הם מביאים איזה ירק או פרי אחר ממצרים, ואתה עושה גמר מלאכה פה, חיה בתרומות ומעשרות. אומר ארץ החיים שתהון, אומר, לא ראינו שנוהגים ככה. לא ראינו שנוהגים דבר כזה בירקות או בשאר דברים. אז הוא אומר שנכון שגם בארץ שנער, מכיוון שרוב ישראל הולכים לשם, וכן בארץ חלב שהולכים לשם הרבה מישראל, לכן תקנו בשביל שלאנשים יגידו, מה, אנחנו נזרע, אנחנו נחרוש, ונוציא, ניתן תרומה, ניתן מעשר ומעשר עני, בערך 30% אנחנו צריכים לתת, בערך אני אומר. אז ילכו לשנער, ילכו לעמון. אתם תלכו לעמון גם כן חייבים, בכדי שיהיה להם יישוב בארץ ישראל. ועל כן, אני כל פעם כשרואה, אני קורא עיתונים דתיים, ולבי חמצמת בקרבי, רואה כתוב פסח באיטליה. מזמינים את היהודים ללכת לאיטליה לפסח. מלון, כשר, מהדרין. פסח באיטליה. פה מציאת מצרים, מציאת ארץ ישראל, מארץ ישראל. בעוד, אתה צריך ללכת לפרנס את המלון באיטליה? מחם שמה, אז לך דבריה. קר, תלך לצפת. מה אתה בוחר? יש בארץ אל הכל. עם חם יש לנו, קרה, הכל יש לנו. אתה לרדת שמה, מה אתה צריך לצוע שמה? ועוד במהדרים, מהדרים, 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 בחוץ לארץ. איזה מהדרים זה? ויותר מזה,
היה אחד גר בירושלים, אז הוא היה נזהר בערב פסח לא נוסע למודיעין. למודיעין פה לא נוסע. עד מודיעין היה נוסע, אחרי זה לא נוסע. ולמה? אומר, אם יבוא המשיח, אז כתוב מי שנמצא במודיעין ורץ מהר לירושלים, יכול להכיר בקורבן פסח. אבל אם נמצא אחרי מודיעין, לא מועיל. אז אמרו, טוב, היום יש אוטו, יש רכב, יכול להגיע מהר. לא מועיל, לא רכב ולא אוטו. אפילו רץ בסוסים מפרדים, לא מועיל. זה נקרא רחוק מירושלים. ואומרים חז"ל שפעם אגריפה שם עינו באוכלוסי ישראל. כמה יהודים באים בערב פסח לשחוט? כמה יהודים באים לירושלים? אז הוא אמר לו לכהן, תדע לך, אני רוצה לספור. כמה קורבנות אתה מכיר בקורבן פסח? אז איך אני אספור? אמר לו, תיקח כליה. אמר לו, כליה, אני צריך להקריב על גבי המזבח. אמר לו, אתה יודע מה? ראשי אמר, תיקח פול. תיקח פולים בכיס שלך. הוא אמר, תיקח סוכריות. או שקדים, נו, הכי טוב. ארבע שקול לעמה. גם ספרדים, גם אשכנזים. תיקח שקדים. אמר לו, אתה כל כליה שאתה הולך ומקריב אותה, תזרוק שקד אחד בתוך הפח הזה. ספרו 1,200,000 קורבנות הקריבו. איך הספיקו הכהנים להקריב דבר כזה? וכל קורבן וקורבן לפחות 10 אנשים. דהיינו 12,000,000 יהודים באו לירושלים לאכול קורבן פסח. וזה ספרו. אם סופרים, זה בדיוק. הגמרא אמרה, למה מונים? מניין בגמרא? מניין אמר, זה מדויק. אז ירושלים, עור צבי, חשובה בה 12,000,000 ושוחטים ואוכלים. נכון שהגמרא אומרת שגם על הגגות היו יושבים, ובגמרא כתוב שאלה אם אחד ראה עץ וטיפס על העץ ואכל קורבן פסח על העץ, אם זה נקרא ירושלים או לא נקרא ירושלים. מעביר את זה, אין מקום, 12,000,000 ראה כל טיפס על העץ. ואז כל המלונות בירושלים היו מוחרמים, לא סורג למוחרמים, הם בעלי המלון היו עושים שלט, כנסו בחינם, בואו, יאללה. קינג דיוויד המפורסם וכו' וכו', מרם שבא להיכנס בחינם. רק אם יסער איזה בקבוק, היו פעם בקבוק היו זורקים, היום בקבוקים כתוב החוק, שאתה מקבל תמורה עליהם, אה? היו משרים לו בעל המלון הבקבוק, כן, גם צריך לדאוג לבקבוק של האדם הזה כולו. או העורות שלהם שהם משארים להם. אבל הם היו שמחים. איך אמר פעם אחד החכמי המוסר, מי זה אדם טיפש שיבנה מלון בירושלים? מי? שבא לך? כל אחד יבוא ישב לך, יאכל לך וילך. ואתה צריך עוד לנקות את ה... לשלם למנקים. אז אמר, זה אתה אומר את זה, אבל תדע לך, בזמן שבית המקדש קיים, הרבה עשירים, הרבה אנשים רוצים לבנות מלון, ויגידו, בואו אלינו, נתן לכם כסף. רק תבוא אלינו, עוד ישמעו לך כסף, תבוא. אתה תאכל קורבן פסח בזה שלי, זה טוב מאוד. איך שיהודי שגר בעיר העתיקה, אני כל שנה אומר לו, תשמע, בלי נדר, אתה תכין לי מקום על הגג שלך, אין לך מקום בדירה, מקום קטן. תכין לך מקום בגג שלך, בלי נדר, יבוא המשיח, היה מקום. למה? אם אני לא אזמין מקום מעכשיו, יבואו 12,000,000, איפה אני נמצא, איפה אני יכול לקנן? עכשיו יש לי כבר מוכן מקום, אני יכול לקנן, אני כבר הזמנתי את המקום, אז שייך לי, אתה לא יכול לשבת בו. אז עד כדי כך שאומר, אם אדם אכל קורבן פסח על עץ, אם זה נקרא אווירה של ירושלים, קיים את המצווה או לא. אז בא אחד שאמרת לו שיש שאלות, וכי אם יבנו 10 קומות, אז מה, אסור לאכול רק בקומה ראשונה? קומה שנייה, קומה שלישית, לא? לא, זה בניין קבוע, אז זה גם על הגג אתה יכול לאכול, אבל בעץ, למי נגיד לאכול על העץ? אך אם אין לו מקום, אז באמת הולך על העץ. ונחזור. בעניין תרומות ומעשרות יש
בזמן הזה אמנו כולם מדי רבנן. דעת הרמב״ם זה דאורייתא. ושולחן ערוך כתב, בזמן הזה הוא מדי רבנן. ברמה שהיה בחוץ לארץ, כלומר, מרן היה בארץ, בצפת, ברמה שהיה בחוץ לארץ, הוא אומר, ויש חולקים, כלומר זה הרבד. והסבירה לי הוא, שחייבים עכשיו בארץ ראה בתרומות ומעשות מדאורייתא. אך לא נהגו כן. כלומר לא נהגו, הדין זה דאורייתא. אז זה בא גאון מווילנה, ומקשה עליו ואומר, זה דעת יחיד, אבל רוב הפוסקים פוסקים, שבזמן הזה הוא מדרבנן. למעשה, מה אכפת לך מהתורה מדרבנן? אתה חייב להפריש. יש דין בל תוסיף. אם אדם עושה מעשה ואומר, אני חייב מדרבנן, מה התורה? זה נקרא בל תוסיף. אדם אוכל לחם. אז חייב לברך ברכת המזון דאורייתא. אז בסידורים שלנו כתבנו, בלשם יחוד, אם אכל כדי סביעה, אז יאמר, הרי אני בא לברך ברכת המזון דאורייתא. ואם לא אכל כדי סביעה, יאמר, הרי אני בא לברך ברכת המזון. אבל על ברכה ראשונה זה רק דרבנן. כלומר, אם אדם יברך ברכה ראשונה ויאמר, זה דאורייתא, זה בל תוסיף. לכן קובעים מתי דאורייתא ומתי הוא דרבנן. או למשל, גם בלשם יחוד של בליל שבת, אז אדם צריך לדעת קידוש בליל שבת דאורייתא. אבל קידוש הוא בדברים. וקידוש על היין זה מדרבנן. נכון, יש צפות שאומרים שגם קידוש על היין דאורייתא, הלכה לא כמותן. ועל כן כתב, בסודרים כתוב, הרי נובע לקיים מצוות קידוש, מצוות עשה דאורייתא בדברים. מצוות עשה דרבנן על יין. ומה תגיד, דאורייתא וגמרנו. מה דאורייתא תגיד? אם זה דרבנן אתה אומר דאורייתא, אתה עובר על בל תוסיף. ואם זה הפוך מהתורה ואתה אומר דרבנן, אתה עושה בל תגרע, אתה מחשיר. אז כל דבר ודבר צריך לדעת. איך היה אומר, היה אומר אחד, אם בא לזה, היה לו ספק. היה, למשל, נגיד דוגמה, היה לו פרי, לא יודע, עץ או אדמה. אז הוא אומר, ברוך אתה השם, כל זה חלם בורא פרי העץ. בורא פרי אדמה, אם צריך. הוא אומר את זה ביחד. הוא אומר, אם צריך, אני אמרתי בורא פרי אדמה. אני לא צריך, לא צריך. אז אין דבר כזה. צריך לומר, ברוך אתה, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, אדמה, כל ההלכה וההלכה, לא יודע, אתה אומר שהכל, פותר את הכל, וזה הכל. אז בכל אופן, רוב הפוסקים פוסקים שתרומות מעשות בזמן הזה הוא רק מדי רבנן, אבל מדי רבנן צריך לדעת, יש על זה חומרה גדולה, שאסור לאכול טבל, וטבל זה חמור מאוד. אם אדם ביום כיפור חולה, לא מרגיש שהוא הולך למות, ואומרים צריכים להכיל אותו טבל או נבלה, נבלה מאכילים אותו, לא טבל. כל כך טבל, כל כך חמור. אבל בזמן הזה, בדעה שיאכיל אותו טבל ולא נבלה, כי נבלה דאורייתא וטבל, אדם יש לנו את האיסור רק מדרבנן. ועוד דבר, פירות ארץ ישראל שיצאו לחוץ על הארץ פטורים מתרומות ומעשרות. ועל זה היה מחלוקת גדולה, לפני כמה שנים היו שולחים מהארץ לחוץ לארץ אבוקדו. בתקופה הזאת, זמן הייצוא. הייתה שאלה להפריש תרומות ומעשרות או לא. או שולחים תמרים מהארץ לחוץ לארץ, יפרישו תרומות ומעשרות או לא יפרישו תרומות ומעשרות. העניין כך, אם גמר מלאכה של הפרי היה בארץ, ואתה מוציא אותו לחוץ לארץ, אתה לא פטור, אתה חייב. אבל אם גמר מלאכה לקחת את הפרי הזה וגמר מלאכה היה בחוץ לארץ, אז זה בא הוויכוח, אם כן או לא. ובלאו הכי צריכים לזכור, אנחנו מדברים על להוציא, עדיין עכשיו אין פירות ששייכים
לשנת הראשונה של שנת השמיטה. הפירות כולם בשנת שמיטה. אז אם אדם רוצה לנסוע לחוץ לארץ, לפסח למשל, באופן לא אמרנו של טייל, אלא הולך לבקר את האבא שלו, לקחת לו מתנות, תמרים. קודם כל ידע לו, תמרים של שמיטה אסור להוציא לחוץ לארץ. אתה יכול לאכול את זה בארץ ואולי לחוץ לארץ. רק יש מי שאומר שלסחורה מותר. ועל סמך זה שמח הרדבז, לא הרדבז, הרדבז סבח, אמר שמותר לשלוח אתרוגים מהארץ לחוץ לארץ, בעניין שזה סחורה, פרנסת ארץ ישראל, או כמו שאומר הרב ארץ החיים. כתוב מהדין, אסור לשלוח, להוציא ספרים מארץ לחוץ לארץ. למה? אתה מוציא לחוץ לארץ, וזה נמכר בזול לחוץ לארץ, שנים דולרים, ופה אנחנו צריכים לשלם הרבה כסף על זה. הוא אומר, אבל בזמננו אנחנו מדפיסים ספרים בשביל לשלוח לחוץ לארץ, ואנחנו משאירים את המחירים בארץ בזול, אז ועד הרבה עושים את זה בשביל להוציא, אז מותר. זאת אומרת, אם עושים את זה בשביל לטובת אנשי ארץ ישראל, זה מותר. בין הדברים שעשו יוצא מן הכלל, היו באים יהודים מחוץ לארץ, לארץ ישראל, ועושים יום טוב ראשון, יום טוב שני. אז אומרים להם, אתם יום טוב שני, תעשו במרתף. שאף אחד לא יראה אתכם. מה זה פה? אנחנו ארץ ישראל עושים יום אחד. אבל לא, עושים מודעות, מניין נושא חוץ לארץ, יש בהיכל שלמה, ופה בבניין שלנו, בכנסת שלנו, יש אנשים שעושים מניין שני, ביום טוב שני, איך מתירים להם? מה פתאום מתירים להם? תעשו בשנאה. אלא, כתוב שכל כך היה עוני בארץ ישראל, היו באים תיירים מחוץ לארץ, עושים להם מניין שני, ועד שנדבו נדבות לכבוד ארץ ישראל. אז הקלו להם, ועד שיהיה יישוב של ארץ ישראל, כמה שהמערה של יישוב ארץ ישראל הוא חשוב מאוד. ולא רק זה חשוב מאוד, אלא יש שתי בעיות. יש בעיה שבורשתם, ויש בעיה של ישיבה בארץ ישראל. כל מקום שיהודים לא יושבים בארץ ישראל, אז אומות העולם יושבים. אז על כן, היישוב בארץ ישראל, ותפיסת קרקעות בארץ ישראל, וחזקת עם ישראל, זה דבר חשוב מאוד בדבר הזה. הזכרנו על העניין של פרעה, שאמר לו, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות, אומר אור החיים הקדוש, אומר, קשה, איך שאול ישאל עבד השם, הכוונה על משה רבנו, זבחי אלוקים מאיש בזוי ותמה, אשר הרים פיו בקדוש ישראל. אמר, מי השם שישמע בקולו? אז אחר כך העריך ואמר, שפפי שכתוב שגוי יכול להביא קורבן, אבל לא לשאול ממנו, תביא קורבנות. אם בא גוי שואל להקריב קורבן, מקריבים לו, אבל לא יגיד לו, תביא את הקורבנות האלה. אז הוא העריך איך להסביר את הדבר הזה. יש דין, ונחשב לכם תרומתכם, מה נחשב לכם תרומתכם? אם אדם בא, נגידו מה? אדם בא, אורח ביום חול. אצל אדם, מביא לו סלט. לא יודע, הוציא תרומה, לא הוציא תרומה, עשר, לא עשר, לא יודע. ישאל אותו, עשרת? אתה שואל אותי, אתה חושד בי? אז מה יעשה אדם? אם הוא יגיד בפה, תרומה זה אחד מאה שיש פה הרי תרומה גדולה, ועשרה חלקים, ישמע אותו, אתה אומר משהו? מה אתה אומר? מה אתה מדבר? איך שאלה קושיות. איך אמר, כתוב אצל אליעזר,
עבד אברהם, כשבא נתנו לו לאכול, ויושם לפניו לאכול. עם שם. אמר, לא, לא אוכל עד אם דיברתי דבריי. אני לא אוכל עד שאני אדבר. מה אתה רוצה לדבר? הוא רוצה לשאול אותם, זה פירות ארץ ישראל, פירות חוץ לארץ, זה כשר, זה לא כשר, איזה דגים הבאתם, איזה בשר הבאתם, שחטתם, לא שחטתם. אז אמר, אני אגיד להם, אני רוצה לשאול, שיגידי, מה, תשאר, תאכל ותשתוק. אני אגיד לו, לא, אני מוכן לשאול. לא, אוכל עד אם דיברתי דבריי. ויש אומרים, דרך מליצה, כתוב, מה שאומר עכשיו זה לא מליצה, כתוב, אדם, אם חייב לקיים מצווה דאורייתא, אסור לו לאכול, והתחיל לאכול מפסיק, עד שיקיים מצווה דאורייתא. אומר הגליות מהרשע, וכן הביא הבן, אסור לו לאכול עד אחרי הברית. למה? חייב לקיים מצוות עשה דאורייתא. אז אם אתה מקיים מצוות עשה דאורייתא, אז עד הברית. ואמרו, ויש נוהגים להקל מקבע שהם עושים את הילד למוהל. אז המוהל אסור לו לאכול עד שיגמור את הברית. גידו, אסור לך לאכול, אתה קיים מצוות עשה דאורייתא. אלא אמרו שבברית מילד, מזמינים אנשים, מזמינים אורחים, ויש רעש גדול, ובאים אנשים, אין חשש שמי ישכח, שמי לא יעשה את הדבר הזה. אז אמרו, אליעזר אמר, אני נשבעתי לאברהם אבינו. לא אוכל, אני אסור לו לאכול לפני הקיים קיום השבועה, שבועה דאורייתא. לא יכול לאכול עד שאני אומר לכם את דבריי, ואמר מה שאמר. אז נחזור לעניין שלנו. אז תרומה דין אחר, וחלה דין אחר. חלה בביאת מקצתכם, כבר חייבים בחלה. תרומה בביאת כולכם. מי דרבנן, הכל חייב. ויש חלה של ארץ ישראל, ויש חלה של חוט לארץ, ויש הבדל בחלות. אבל אם בא קמח מחוט לארץ, אז ולשנו אותו פה, אז חייבים בחלה. בקמח מחוט לארץ, ועשית פה אוכל, פה לא חייב במעשרות. בחיטה מחוט לארץ, ותחנתי את זה בארץ, זה הגמר מלאכה. הזכרנו פעם שיש בקו החיים, אומר כך, אדם יושב לאכול. אז אומר ספר החרדים, סומסום חייב בתרומות ומעשרות. גם הגמר מלאכה נעשה פה. אדם ביום שבת אוכל, אוכל עוגה עם סומסום. למשל, אז רואה מה הסומסום מפוזרים על השולחן. אז מרטיב את האצבע שלו, לוקח סומסום ואוכל. אומר כף החיים, אתה לוקח פה, אתה מלקט, אתה מעמר. אתה עושה דין עימור, אסור לך לעשות את הדבר הזה. אדם אוכל בגינה, למשל בגינה אוכל. יש ילדים שלו, שבים אוכלים בגינה, ואבי לבוטנים, מחלק לילדים, וטפח לו הצלחת על הרצפה. אז אסור לך ללקט את הבוטנים ולשים אותה בצלחת בחזרה, זה דין מעמר, כמעמר. אתה קח קצת, תתן לילד, קח קצת, תתן לילד. אבל לא לעשות ממש את הדבר הזה כולו. וכתוב בהלכה בשמחת תורה, היו אז לא היה להם סוכריות, היה להם או תמרים, או שקדים, או צימוקים, היו זורקים. אז זה דבר שגדולו מן הארץ. איך הילדים אוספים שמים בכיס? אז אומר כף החיים, על ילדים אין קושיות, זה שמחת יום טוב שלהם. השמחה שלהם לקחת ולשים בכיס. אבל על פי כן, היום הרי זורקים הרי סוכריות, ברצפה מרוצפת, אין בעיה בדבר הזה כולו. אז נחזור. תרומות ומעשות בזמן הזה דרבנן, לדעת הרבה דאורייתא, רמה אמר דאורייתא ואמר לא נוהגים כן, והגאון כבר חלק עליו. יש בשבת, או בכלל גם בדיני תרומות ומעשרות, אדם קונה בצל. פתאום רואה, צמח לו שם
ירוק. ירוק. והבצל הזה, נגיד דוגמה, הבצל הזה מחוץ לארץ. וצמח לו ירוק. הירוק הזה חייב תרומות ומעשרות, או לא חייב תרומות ומעשרות? או קנה בצל מהארץ, והפרישו מזה תרומות ומעשרות, וצמח מזה ירוק. הירוק הזה חייב בתרומות ומעשרות, או לא חייב בתרומות ומעשרות? אני כרגע לא מדבר על, יש כמה חדים טבעונים אוכלים חיטה או טירה שמנביטים את זה וזה נובט ונהיה חיטה נבוטה. אני לא מדבר כרגע, אני מדבר כרגע על גם הבית שלו, יש לו בצל ירוק. או יש הבדל אם זה הבצל הזה, אם בראש שלו יש עפר או אין עפר. מי שאומר יש עפר, תמח לך, תוציא מעשרות. רק אחד אומר, מה עפר הזה, מה שווה לי עפר הזה? כלום. בצל. בצל, תמח לך, תוציא, תמח לך, מעשרות, תמח לך. הכלל הוא כזה. אם אני הבאתי את הבצל, שמתי מעט עפר, שפכתי מעט מים, התכוונתי שיצא ירוק, תוציא, תמח לך, מעשרות. אני, אתה קנית בצל, אתה רוצה לאכול את הבצל, פתאום צמח לך, אתה רואה, ירוק. אתה לא ניחה לך בכלל בירוק הזה, אתה רוצה לאכול את זה, כי צומח לך ירוק, זה חלק הפנימי לא כל כך טוב. אז אם זה ככה, אתה לא חייב תרומות ומעשרות. כלומר, המחשבה של האדם יכולה לחייב אותו, יכולה לפתור אותו. המשנה דיברה על ספינה גוששת. הגמרא דיברה על הנושא הזה. יש עוד דבר, יש, אם ישמעו את זה, אלה שמוכרים עופות, יראה מה, קצת לא נעים להם. אבל ככה כתוב, כתוב ברש"י, שיש דבר אחד, קוראים לו פרפיסה. פרפיסה. אז מה זה פרפיסה? אומר רש"י, פרפיסה, עציץ נקוב שזרעו בו. ובתשובת הגאונים מצאתי שעושים חוטלות מכפות תמרים. לוקחים כפות תמרים, עושים את זה כלי. ומלאים אותם עפר וזבל בתוך החוטלות האלה. וכבית יום, אותו יום לפני ראש השנה, עושה כל אחד ואחד לשם כל קטן וקטנה שבבית וזורעים בתוכם. לוקחים פול, לוקחים חומוס, לוקחים שועית, זורעים בתוך העציץ הזה. וקוראים לו פרפיסה, וצומח. ובערב ראש שנה נוטל כל אחד ואחד שלו ומחזירו סביבות ראשו שבעה פעמים ואומר זה תחת זה, זה חליפתי, זה תמורתי. ודרוקים את זה לים. אם אחד ישמע ככה, מה יקנה עפות ותרנגולות ותערס ועוד נמרות ועוד שחות ונמרות ונמלוע, יקח את זה ויעשה. אבל הוא אומר מה שנהגו אז. אם אדם יש לו בבית עציץ נקוב או עציץ שעשוי מחרס או עציץ שעשוי מעץ, אם יש דבר כזה צריך מאוד מאוד להיזהר לא להרים אותו ולא לשים אותו על שולחן, וימצא השולחן להוריד אותו על הרצפה. מאוד מאוד צריך להיזהר. למה אני אומר מאוד מאוד? נכון, רש"י אומר שאם אדם היה לו עציץ על השולחן, שם אותו על הרצפה, חיה משום זורע. היה לו על הרצפה, שם אותו על השולחן, חיה משום תולש. אומר רש"י, ולי נראה דה שחייב, לאו דווקא, אלא אסור. לא חייב קורבן, לא חייב סקילה, אסור. כך אומר רש"י. אבל הרמב״ם בהלכות שבת כותב, הרמב״ם בהלכות שבת, כל זרע
שקצירתו מצמחת אותו ומגדלה אותו כמו אספסטה וסלקה, הקוטרו בשבת בשגגה חייב שתי חטאות, אחד בפני שהוא קוצר ואחד בפני שהוא נוטע, וכן הזומר, והוא צריך לעצים חיה משום קוצר ומשום נוטע. גבשישות של עפר שעלו בו עשבים, הגביהה מן הארץ והניחה על גבי יתדות, חיה משום תולש. הייתה על גבי יתדות והניחה על הארץ, חיה משום זורע. ועוד דבר, אם אדם, מה שכוונה יתדות, יש לפעמים, יש אנשים, יש להם כאן של ברזל, שלמעלה יש לו מקום להכניס את העציץ, הוא גבוה. לא רוצים שיהיה ברצפה. אז אם אדם לקח את זה מהרצפה, שם את זה על למעלה, חיה משום תולש. לקח מלמעלה ושם למטה, חיה משום זורע לדעת הרמב״ם. דעת ראשי יסוף דאורייתא. אז לכן מאוד מאוד צריכים להיזהר, לא למשוך עציצים, לא להוציא עציצים בשבת. בפרט לפעמים אדם יש לו בית ויש לו עציצים, באים לו הרבה אורחים, רוצה מקום, זוחב את זה למרפסת ויושב. להוציא למרפסת, יש שם שמש, עוד בעיה של זורע. ואם עוקר את זה ממקומו, עוד בעיה של תולש, מחזיר את זה וזורע. כמה בעיות יש, ולכן אדם מאוד מאוד צריך להיזהר בדבר הזה. וגם בעציץ רגיל, במה שנקרא, כלי, כלי מתכת או כלי זכוכית, יש בו הדסים, מותר להוציא, להריח ולהחזיר, אין דבר. אבל אם יש בו פרחים, פרח שהוא סגור, אז יש מי שאומר להוציא מותר, אבל להחזיר אסור. אם אתה מחזיר, סופו של דבר זה נפתח. ואתה זורע בשבת. כל כך הדבר הזה חמור. על כן, בשבת אדם, אם ישלב את ידיו, גם כי תהיה לו בעיה. עד שלמד הלכות שבת מתחלה ועד סוף, עד יכול להיזהר מה מותר לעשות ומה אסור לעשות. יש מצוות שהן באמת רק בארץ ולא בחוץ לארץ. אומר דוד המלך, גירשוני מסתפח, גירשו אותו, למה גירשו אותו לחוץ לארץ? גירשו אותי מסתפח בנחלת השם. אז כלומר, אם אדם יש לו צפת ויש לו טבריה ונוסע לחוץ לארץ, אז הוא מגרש את עצמו מארץ ישראל. הוא מבריח את עצמו מארץ ישראל. ואדם מתאר לו, הוא נמצא בחוץ לארץ, פתאום מודיעים שבא המשיח, אז הוא ירוץ לתעופה. עד שהוא ירוץ, אחרים רצו לפניו. ואחרים שהם כבר כרטיסים עוד לפני כן הזמינו, ואז אין לו מקום במטוס. לא יכול ללכת. אלא מה? אמרתי להם, לאנשי חוץ לארץ, מי שמתפלל קבוע בבית כנסת, קבוע. אז כשיבוא המשיח וישמע שבא המשיח בארץ, מיד ירוץ לבית כנסת. כשבתי כנסות, בתי מדרשות בחוץ לארץ, הקדוש ברוך הוא לוקח אותם בזמן שבא המשיח, עם הרצפה ועם התקרה, מעביר את זה, עם האנשים, מעביר את זה לארץ. בתנאי שאתה קבוע בבית כנסת שלך כיסא עם רשום, זה הכיסא שלך. לא תיקח כיסא של מישהו אחר. רק אולי הגבאים יתנו לאנשים בעמידה להיכנס, מה שהגבאים יעשו יעשו. אבל זה עד שיבואו ועד שיבואו ביתם ותחזן עינינו באיזשהו אחד הציון. בארץ החיים שתיכון כותב שהם התקינו שיהיו נוהגים אפילו בארץ שנער מפני שהיא סמוכה לארץ ישראל. לא פוליטיקה, אנחנו מדברים. ארץ שנער, כלומר בבל, כשיבוא המשיח, אז הגבול יהיה, בבל גם כן. גם בבל, גם נהר פרת, יהיה חלק שלנו. ובעוד דבר, בארץ מצרים, בארץ עמון ומואב, גם כן חייבים תרומות ומעשרות.
וכתב הרדב"ד ולא נהגו בדבר הזה, זה רק אם זה דאורייתא ולא לא מדרבנן. והגבולות של ארץ ישראל, כל מדינה ומדינה יש לה מפה של הגבולות שלה. כשכתוב אל מצעי אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו זאת הארץ ולגבולותיה, אז האדם חושב, השם אומר למשה רבנו, קח את המפה של ארץ ישראל. אומר רש"י, לא, תיקח אתה, תדע לגבולותיה, מה חייבים בתרומות ומעשרות, באיזה גבול חייב בתרומות ומעשרות, ואיזה גבול לא חייב בתרומות ומעשרות. לכן אמרתי לך את הגבולות שלך, את הגבולות שלה, הן מיוחדות. כלומר, לפעמים אדם מטר אחד יכול לבדל, אם זה לא גבולות שקובעים אותם אומות העולם. גבולות שהתורה קובעת אותם, את הגבולות כולם. אז אומר הרב בכפתור ופרח, שיש נהר שמו קסמויה ליד צידון, שישמעו הלבנונים. אומר, למה קוראים אותו קסמויה, הנהר הזה? מפני שזה חותך בין ארץ ישראל לחוץ לארץ. זאת אומרת, צור וצידון זה בעיה אחרת. אז פעם אחת אני אמרתי, במה שהיו חיילים בלבנון, אז אמרתי להם, אם אתם כותפים דובדבנים מהעצים של הגויים בצור ובצידון, נדעו לכם, אם תקחו אחד אחד ותאכלו, אין דבר. אבל אם תשימו בצלחת, אתם צריכים להפריש תרומות ומעשרות, צור וצידון. בית לי ראש העיר ירושלים, ואותי אנשים, איך אתה לא מדבר, מה פרסמו? שני אמרתי, צור וצידון צריכים לכבוש אותה, להשאיר אותה בידי ארץ ישראל. למה היא? אמרתי, אני מסכים שיכבשו אותה, אני לא מתנגד. רק אני אמרתי להם, לחיילים, תאכלו, מותר לכם, נחתת שלל אויביך, אבל מותר לכם, אבל מעשרות, לא תשימו בכיס, תשימו בכיס, זה נקרא גמר מלאכה, זה מחייב אתכם להוציא תרומות ומעשרות, אבל ככה לאכול מותר. אבל בכל אופן, כשיבוא המשיח, אומרים חז"ל, שהקדוש ברוך הוא נתן לאברהם אבינו גם קני, קנזי וקדמוני, גם זה נתן לנו. רק עכשיו היא לא בידינו, אבל לעתיד לבוא יהיה גם כן הכל יהיה בידינו. ולא רק זה, לעתיד לבוא, אז גם הגבולות של ירושלים ירחיבו אותם. בכדי שצריכים לאכול, למשל, מעשר שני בירושלים, יש קורבנות שנאכלים רק בירושלים, אז ירחיבו אותם. ויש מי שאומר שגם את הגבולות של בית המקדש ירחיבו. כי יש קורבנות שאנחנו לאכול אותם רק בתוך בית המקדש ולא לא החוצה. בכל אופן, זה ירחיבו, ירחיבו. איך ירחיבו? איך לא יעשו? עוד מעט יבוא המשיח, נראה איך יעשה את הדברים האלה של ההרחבה. זה לוקחים כהנים, לוקחים מלך, בכדי להרחיב את הגבולות של ירושלים. בשולחן ערוך נפסקה הלכה שתרומה, אמרנו שמותר להוציא במחשבה. לא חייב לומר את זה בפה. מה שאין כן בשאר דברים, אדם צריך לומר בפה. אז כתוב כאן הלכה, המתכוון לומר תרומה, ואמר מעשר, או רוצה לומר מעשר ואמר תרומה, לא אמר כלום. עד שיהיו פי ובו שווים. למה? זה כמו נדר. אם אדם נודר את דבר, צריך לפי ולבו שווים. הפריש תרומה במחשבתו, ולא הוציא בשפתיו כלום, הרי זה תרומה שנאמר ונחשב לכם תרומתכם. במחשבה מועיל. שואלים התוספות, למה אסור להפריש תרומות ומעשרות ביום שבת? אם אדם יש לו טבל, לא יכול להפריש תרומה. תחשוב, זה תרומה וגמרנו. אבל גם כהנים וגם לוויים צריכים להפריש תרומות ומעשרות. אלא מה? הכהנים מפרישים, לוקחים את זה לעצמם, לא נותנים את זה לכהן אחר.
הלוי מפריש, לוקח את זה לעצמו, לא נותן ללוי אחר, אבל צריכים להפריש. להפריש במחשבה. אומרים הצפות במסכת גיטין, והה שאין מפרשים מגביהים תרומות ומעצרות בשבת, מלמה, הלא אנחנו אומרים שמותר להפריש במחשבה, והחנמה במחשבה, ויש לומר, דשני מדומה שכבר הוא מתוקן, אבל תחילת תיקונו של טבל לשרנן, משום זה אפשר במחשבה. ויש אומרים, אף על כך שאמרנן נותן עינה בצד זה במקום אחר, מחזק כמתקן. האוכל הזה היה אסור לך. אתה עכשיו בא מתקן אותו במחשבה, אז זה אסור. על סמך זה אומר הרב חידה דבר מאוד יפה. כתוב על המן, אשר תופו תופו, ואשר תבשלו תבשלו, ונתת לך למשמרת. אז אומר, ואומר למשה רבנו, אתם רוצים לאפות, תפו ביום שישי. רוצים לבשל, תבשלו ביום שישי. שואל הרב חידה, למה? למה? מה יש בשבת? אדם לוקח מן, אגיד, אני רוצה שיתפוח עץ, יאכל תפוח, יתפוח עץ. ייקח מן, יקצה שוקולד, יש שוקולד. למה אסור? אומר החידה מהצפות הזה, על ידי מחשבה אתה מתקן משהו. אתה מתקן את המן הזה לעוגה, לתפוע עץ, כן, זה נקרא תיקון, זה נקרא מעשה, זה נקרא תיקון. ולעתיד לבוא כתוב שאמר לה של משה רבנו, קח צנצן את המן ושים אותה למשמרת. אז בכדי שיראו את זה לעתיד לבוא, יבוא המשיח ונראה את צנצן את המן. אנחנו נשאל את משה רבנו, נשאל את האנשים שהיו בדור המדבר, אתם אכלתם מהמן הזה? כן. מה הטעם שלו? מה שאתה רוצה טועם ממנו. מה שאתה רוצה. אנחנו אומרים, למה אין ממלכם? אנחנו רוצים לטעום. אתם אנחנו לטעום? אם זה ככה או לא ככה. אותה צנצן את המן, כל מי שרצה לאכול, אז אומרים לתוכל, אלא, זה מה שאכלו אבותיך במדבר. אז איזה זכות לנו לקחת את המן שמשה רבנו הגע בידיו, שם אותו בתוך הצנצנת. ובתרומות ומעשות אני רוצה שהדבר יהיה ברור. כל אחד ואחד חייב לדעת הלכות תרומות ומעשרות ואיך מפרשים תרומות ומעשרות. ופעם אחת, אתם לחכם אחד, הסברנו לכל תרומות ומעשרות, ואמר לי, זה קשה, קשה, קשה. אמרתי לו, כרגע, אתה לא קורא במה מדליקים בערב שבת. במה מדליקים, במה אין מדליקים, מה זה שייך תרומות ומעשרות? מה אתה רוצה ממני? אני קורא. אמרתי, אתה לא קורא. למה? כתוב שבערב שבת, הבעל שאת האישה, עשרתן, ערבתן, הדליקו את הנר. זאת אומרת, הבעל אומר לאישה עם עשרה, והאישה יכולה לעשר. אז אם אישה יכולה לעשר, איך אתה לא יודע לעשר? איך אתה אומר זה קשה? והיום עוד יותר קל, היום יש ספרים, יש הלכות, יש לוח, וכל אחד ואחד צריך להשתדל לשים בביתו לוח של הפרשת תרומות ומעשרות. וכל אחד ואחד חייב להשתדל ללמד את אשתו איך להפריש תרומות ומעשרות. וכשהיא הולכת קונה מאיזה חנות, אז היא צריך לשאול בעל החנות, יש הפרש התרומות ובעשרות. ונפקמינה כזה, אם יאמר לה לא, אז היא תפריש עם ברכה. יאמר לה כן, אם היא סומכת עליו, אז הנה חם. אם לא סומכת עליו, אז תפריש בלי ברכה. ואמר פעם אחד, אחד, מה זה נקרא, אתה סומך עליו או לא סומך עליו? אם אתה תלווה לו כסף בלי עדים לאותו ירקן, שיאמר לך זה מעוסר, זה נקרא אתה סומך עליו. אבל כסף בלי עדים, אתה לא תלווה לו. אבל יאמר לך מעוסר, אתה תאמין לו לא. זה המודד, לדעת מה, האמון שאתה מאמין לו בדבר הזה כולו. כל זה עכשיו, כשיבוא המשיח, אז דיני תרומות ומעשרות יהיו עוד יותר חמורים, עוד יותר קשים. אבל שימו לב, עכשיו אנחנו
השכל שלנו מצומצם. אבל כשבא המשיח כתוב מלאה ארץ דעה, כל אחד זה חכם גדול, ידעת הרמב״ם, ידעת הרשוחן ערוך, הלכות מעשרות, יהיה חכם גדול. רק מה, אולי איזה קושייה ותלוש, אני חשאל את הרב. אבל לדעת הלכות תרומות ומעשות, בקלות אדם ידע אותם, בקלות אדם יכול לקיים אותם, מפני שהוא מלאה הארץ דעה. ועוד דבר, בזמן הזה אדם צריך לעשות לו סימן, או אישה צריכה לעשות סימן, קונה ירקות, קונה פירות, מביאה לבית, תעשה סימן או תשים על המקרר שלה איזה סימן שהיא לא מכניסה למקרר עד מפרישה תרומות ומעשרות. כי לפעמים לא חיה במעשרות עד שתכניס למקרר. וגם תלוי אם היא קנתה את זה או היה בשדה שלה. קנתה את זה או היה במקום שלה. ולפעמים, אם אדם יש לו בגינה שלו נענע למשל, או בדרזיליה, אוכל את זה, אוכלים את זה. אז כל פעם שלוקטים צריך להוציא תרומות ומעשרות. כל עלה. ויש אפשרות להפריש תרומות ומעשרות על שבוע. שבוע מראש. אבל צריך לזה לימוד מיוחד, איך שילמד איך לעשות את הדבר הזה כולו. ויש הרבה דברים שאדם לא שם לב עליהם בדיני תרומות ומעשרות. אמן, אם זה דאורייתא טבל זה חמור, עכשיו זה דרבנן גם כן חמור, ואדם כל אחד ואחד צריך לעשות את זה. ועוד דבר, אני פעם אחד הייתי במקום שהיה בו עליו השלום המקובל ללקח חכם אפרים כהן, והיה בו עליו השלום חכם ציון חזן עליו השלום משיבת פרת יוסף, והיה בו עליו השלום מורנו ורבנו משיבת פרת יוסף רבי יהודה צדקה עליו השלום. אז הם נסעו לעשות מבצע הסברה בכל הארץ. אז שלושתם עלו ודיברו, אמרו רבותיי, אתם בחוץ לארץ, לא יודעים מה זה תרומות ומה זה מעשרות, פה בארץ יש תרומות, יש מעשרות, דברו. עמד עליו שלום ושיבה הרב צדקה, אמר רבותיי, אם אין לכם ירקות, כל אחד ואחד יעשה מעשר מהגוף שלו, יצא מעשר של לימוד תורה. מכל 10 שעות יוציא שעה. 24 שעות, שעתיים וחצי יוציא מעשר ללמוד תורה. אם אדם יש לו בנים, אז יהיה חומש. כל חג יש לו 5 ילדים, אחד יפריש לישיבה. ושאל את המותרה שלומדים שם יעד שמיים. להפריש. אם אתם לא למדתם לכל תרומות ומעשרות. תמיד אני אומר, היה עליו השלום רב גדול, היו קוראים לו שני לבן איש חי. היו קוראים עליו השלום הגאון הרבי ניסים חדורי עליו השלום. יש לו לוקחים את הלוח, לוח של כדורי אומרים, זה הכוונה של עליו השלום. הוא כשבא לארץ, ישב ולמד הלכות, תרומות ומעשרות, כלאיים ועורלם, למד אותם באופן יסודי. התחיל מהמשניות, ואחר לגמרא, ואחר כך לרמב״ם, וטור, ובתוסף, ושולחן ערוך, באופן יסודי. אמר, אנחנו בחוץ לארץ לא יודעים את הדברים האלה. ועשה חוברת קטנה, קוראים לזה חיבת הארץ, חוברת קטנה, על הלכות תרומות ומעשרות, הלכות עורלה, חלק את זה לכל הישובים והמושבים. כשבישיבה שלנו למטה התחילו ללמוד הלכות תרומות ומעשרות, אז נתתי את החוברת לבן היקר ראש הישיבה, ותקח את החוברת הזאת, מה זה חבר לקטנה? חוץ למות מעשרות, משניות, אבל אמרת לו, תמצית ההלכות. ושם כתב, אחרי שהוא ישב וקבע זמן ללמוד, כתב תמצית ההלכות איך להפריש תרומות ומעשרות, וחלק את זה לכולם. היום ברוך השם בספרים יש נוסחאות, ויש עד כדי כך שאומרים שם רממיר בעל הנס, אני מתחיל, ואומרים שמו של חזון איש. ומי מהנס החזון איש, אם אדם לא יודע איך מפרישים תרומות ומעשרות, יפריש יותר מאחד ממאה, ויגיד, אני לא יודע, אני עם הארץ, ריבונו של עולם. כמו שכתוב בסידור, תפילה בעמוד כזה וכדי, להפריש תרומות ומעשרות, יהיה חשוב כאילו יפרש תרומות ומעשרות.
מועיל, מועיל. בתנאי שיהיה לוח בבית, איך מבשים אותו, אומרת לו מעצות או לא, בבית סידור. ולמדו את זה מרבי מאיר, כתוב ברבי מאיר, נצא להוציא את החודש תום, והשומר בית הסוהר פחד. אמר לו, אני פוחד. יבוא המלך, יגיד, איפה אחות אשתו של רבי מאיר? ואני לא אמצא אותה, ירוג אותי. אמר לו, איך ירוג אותך? אמר, יש לו כלבים עדי נפש. כלב יכול לקחת אדם, לרסק אותו ולאכול את בשרו. אמר, ויש לך כלבים כאלה? אמר לו, ודאי יש לי. תוציא אותם עליי, נראה אותך. הוציא את הכלבים, רמז. אז רצו עד רבי מאיר באיזו ריצה, עם נביחות. אומר רבי מאיר, אה, רבי מאיר, אני... הכלבים ברחו לו. מה אמרת? מה אמרתי? אמרתי. בוא אני אלמד אותך. עד שלמד אותו, את הגוי הזה, להגיד, אה, רבי מאיר, ענני, הנשמה קשה היה. אה, רבי מאיר, ענני, בקיצור. אמר לו, תראה, אם המלך יזרוק לך את הכלבים, תגיד אלעד, מאיר ענני. ולא יעשו לך כלום. הכוונה של רבי מאיר אלעד, מאיר ענני, ודאי בשמיים ישמעו. הכוונה של הגוי ההוא, שמי בית הסוהר, יודע מה זה אלעד, מאיר ענני? אלא מה? הוא אומר, אני עושה את זה עדעת רבי מאיר. אז עדעת, מה שכתוב בספר, גם כן בזה יוצא מדי חובה. ויש מקשים, איך רבי מאיר אמר, אלא רבי מאיר ענני. כתוב, אין הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו, רק אדם שנפטר, לא בחיים חיותו. אז אומר המהרש"א, אלא רבי מאיר ענני, כשאמר רבי מאיר, אז הוא אמר, אלא המאיר לארץ ולדרים עליה ענני. מאיר, לא הכוונה על רבי מאיר, אלא רבי מאיר ענני. ועל כן, בסליחות יש אומרים אלהד רבי מאיר ענני, יש אומרים אלהד מאיר ענני, וזה שני הגרסאות, יש להם מקור לזה. הכתוב אחרי זה שהמלך כעס מאוד עליו, הקיסר, ולקח לוח, הביא מקצועים, אנשים מקצועיים, איך ציירו את הציור של רבי מאיר על לוח, ונתנו דרך כל השוטרים באזור. אם תראו אותו, תאסרו אותו. אז היה הולך רבי מאיר, לא יודע שיש להם תעודת זהות בכיס של השוטרים, את הציור שלו, תמונה שלו. הוא הולך ברחוב ורואה שוטר אחד מסתכל עליו, מוציא מהכיס תמונה, לראות מתאים או לא מתאים. ואחר כך בא אחד שוטר ממול גם כן מוציא תמונה. מלפנינו, סטן מלפנינו, סטן מאחורינו. מה יעשה? נכנס לחנות של מסעדה של גויים. אמר איזה ריח, אוכל טעים, אני מתעלם, מתעלף. אני קנה על מה, לאכול איזה אוכל יש לך, אמר לו, יש לו חזיר, יש לו טרף. אז שם אצבע קטנה פה, הכניס, אה, כמה טעים. הכניס אצבע אחר, ומצץ. אמרו, שאתם, זה אחר, זה לא רבי מאיר, זה אחר. מצא הזמן, קראו לו אחרים. אחרים רבי מאיר, קראו לו אחר. קראו לו גויים, קראו לו אחר. זה שומרים. מפני שהיה לומד תורה מאלישע אחר, ועל כן קראו לו אחר. וכתוב שכל הזמן, כל מה שאומר במאיר בארץ, בשמיים לא היו אומרים. ידע לו אדם, כל מה שאדם לומד, כל מה שאדם מחדש, המלאכים לוקחים לשמיים. ובלון שעולם פלוני למד, פלוני חדש. אדם מתאר לו, למד משהו, הנה מלאכים לשמיים, הנה, פלוני למד, פלוני עשה את הדבר הזה. אז זה משמו שרבי מאיר לא היו אומרים. שאל אותו רבי, חיית, אליון נביא, למה לא אומרים משמו שרבי מאיר? אמר לו, רבי מאיר למד מאחר. אמר לו, רבי מאיר רימון מצא, תוכו אחר, כליפתו זרק. אמר לו, עכשיו בשמיים אומרים, כך אמר רבי מאיר. מאיר בני אומר. אומר בעל בן איש חי, שכל עוד שלא פוסקים בארץ, בשמיים לא פוסקים. מה התורה ניתנה לארץ, תפסקו, בשמיים יקיימו את זה. אבל איך היה אחד רשע אומר לרבנים, טוב, אם כך המצב, תפסקו שחזיר מותר, חוץ מכבוד המקום הזה,
לא, לא, התורה נמסרה לרבנים, תפסקו שחזיר מותר ונאכל. תפסקו שמותר לחלל שבת ונאכל, נעשה את הדבר הזה. לא, מה שפוסקים חכמים זה לפרש את התורה, לא להפוך את התורה, לבטל את התורה. זה לא אומרים את הדברים האלה כולם. אנחנו דיברנו על הלכות, תמות ומעשות, יהיה רצון, יבוא המשיח, יהיה גאולם, ועד בלעה, ארץ דעם, ונלמד לדעת איך להפריד תרומות ומעשות מדאורייתא, ורצון שיהיה בעגלת זמן קריב, אמרו אמן. אמן, כן יהיה רצון, ערב טוב, כבוד מורנו ורבנו. ערב טוב, קהל קדוש ונכבד, הערב כרגלנו שני שואלים. השואל הראשון הוא ממושב זמרת. נמצא איתנו על הקו הרב דוד קראי, בכבוד. הרב דוד, בכבוד. אני רוצה שתפועל את השבת הרחמים איתי קשור אליה לכל מימי נפשך בעבוד ובאהבה. הרב דוד, למה אתה לא שואל בכבוד? תתחיל לשאול את השאלה. מורנו ורבנו, השאלה היא, מורנו ורבנו רבי יוסף חיים, בספרו בן איש חי הוא כותב כשאדם מניח תפילין של יד שלא תהיה כריכה בקיבורת אלא ישר מיד אחרי הידוק שיקרוך על היוד ויוריד את זה על הזרוע התחתונה ולפי דבריו יוצא שאחרי הידוק במקום למתוח את הרצועה לכיוון הידוק לכיוון גב הזרוע צריך להחזיר את הרצועה בחזרה לכיוון הבית הקציצה וקורה פעמים רבות שזה משתחרר, במיוחד שבאים להוריד את השרבול של החולצה. האם אפשר לוותר על חומרה זאת כדי להינצל מביטול מצוות תפילין של יד? יורנו מורנו, ולילה טוב, והשם יאריך ימה בטוב ושנותיו בנעימים, אמן. יש לי בבית תמונה... שעליו השלום, הרב הגדול המקובל הלכי, הרב הגדול רבי יעקב מוספי, שהוא היה בבית, אנחנו עשינו את כל הבר מצווה של הבנים בבית, לא אולם ולא הכל של קדושה בבית. אז הוא בא וראה איך הבן כורך את התפילין, איך לימדנו אותו. לימדנו אותו אחרי שמסבב על הבית, אז יכול למשוך את זה חצי כריכה לצד אחור, בכדי שהבית יהיה יציב יותר. אמר לו חכם יעקב סופי, בבן איש חי כתוב לא עושים כריכה. איך אתה עושה כריכה? אז הבן מצולם, אומר לו אבא אמר. אז אומר לו חכם יעקב, איך אתה עושה? אמרתי לו כריכה שלמה לא עושים, חצי כריכה עושים. וככה אנחנו אומרים לכולם שברגע שמהדקים, מברכים מהדקים, אז עושה חצי כריכה לצד אחורה, ואחר כך כורך את זה, מסובב את זה על הבית, ואחר כך מוריד את זה על הזרוע. אז חצי כריכה מותר בשביל שיהיה מהודק יותר. בכל אופן, אם אדם לא הידק או לא עשה חצי כריכה, לא ביטל מצוות תפילין. ברגע שאדם הידק, אז מקיים את המצווה של הנחת תפילין. אם אחרי זה... באמצע התפילה ירד לו, נפל לו, זה לא ביטל מצוות הנחת תפילין. זה לא קיים מצוות תפילין כל הזמן, אבל לא נקרא ביטל הנחת תפילין. ועל כן טוב שכל אבא ילמד את בנו איך לקרוך את התפילין, איך שאבא שלו וסבא שלו לימד אותו. ואם יש בעלי תשובה שאין להם סבא שיודע להניח תפילין, באמת שיקחו לרב, שרב יסביר להם איך להניח תפילין. וכעת אנחנו עוברים לשואל השני. השואל השני הוא מחצור הגלילית, שלומי סבג, שנמצא איתנו על הקו, בכבוד. אנחנו לכוון אותנו עד הגאולה שלמה בעגלה בזמן קרב. אנו חברי הגרים חן המקום פועלים בחצור. בצד אחד של הפעילות שלנו, לקיום רחוקים. ובפי את הפעילות במוצר החינוכי, אנחנו מתכנים לבוא ולערוך סדר טוב בשבט לתלמידים בבית הספר. שנתנו לכבוד הרב ירסי דתו בשבט הזה. כפי שנראה לא נוכל במסגרת זה לזרזר לברך על פירות. וכן לא נראה
נוכל להעביר הפעילות ללא הפירות. כמו כן אנו מביאים את הפירות ועורכים את השולחנות. האם אפשרי שאחד מאיתנו יברך במטרה להוציאה מידי חובה? האם הוא מחויב להודיעם שהוא רוצה להוציאה מידי חובת הברכה? או שיש בעיה בכל זה? יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יהיה לך בטוב ושמחה בנעימים. קודם כל אשריכם ואשרי חלקכם שאתם מקרבים רחוקים. וכתוב בזוהר הקדוש, מי שמזכה לחייביה מקרב רחוקים לאביהם שבשמיים, יש לו שכר גדול. ולא רק זה, תדעו לכם, כל אחד שאתם קרבתם אותו ונהיה דתי, כשתכנסו לבית כנסת חייב לקום בכבודכם. אתם מורה רבו המובהק שלו, חייב לקום בכבודכם. העניין הוא כך, בגמרא כתוב, אין דבר כזה שאדם אוכל והשני מברך. אין דבר כזה. אבל בגמרא גם כן כתוב שיש הבדל אם אני נהנה או אני לא נהנה. אבל למשל, אדם רוצה לשתות כוס מים, אז אני אגיד לו, ברוך אתה השם שכל יום דברות תשתה. אין דבר כזה. אין דבר כזה. אבל יש אפשרות, הוא ייקח כוס מים ואני אקח כוס מים, אז בעיקר הדין חייב הוא לברך ואני חייב לברך, כל אחד לבד. ואפילו נהיה עשרה יהיה מניין, אין זימון לשתייה או לפירות. אבל אם השני עם הארץ, או כמו שאתם כותבים, שלא יודעים את הברכה, אז מותר לאדם לברך ולהוציא את השני ידי חובה. למרות זה מצוות הנהנים. אז אם אני מבין את השאלה, אתם לא נותנים להם פירות שהם יאכלו ואתם לא תאכלו. לא. אתם נותנים להם פירות, ובכדי שאתם אוכלים מברכים על הפרי תמר העת, וגם הם יברכו בורא פרי העת. ואם אין לכם מספיק תמרים, וזה לא נעים לכם לתת חצי תמר לילד, ואתם רוצים לקרב אותו, אז מותר לתת לו את התמר ולהגיד לו ברוך אתה השם אלוקינו, השם הוא מלכות. כמו שמותר ללמד ילד קטן ולאמר לו ברוך אתה השם, אומרים אדנות ולא אומרים אלוקינו, אז ככה מותר לאדם שהוא לא יודע, זה קטן שנשמע, זה קטן וסמוך על שולחן הגדול, אז יכול לברך וללמד אותו איך לברך. ואם הוא מברך אחריו עוד יותר טוב. ואין לאדם לא יחשוש מדין ברכה לבטלה, זה לא לבטלה, זה לא להזכיר את השמיים לבטלה, זה אתה מלמד אותו איך לברך, זה מותר. ולא רק זה, ילד קטן שמברך ברכה, אז אתה חייב לענות אחריו אמן. למרות שאתה לימדת אותו איך לברך את הברכה. כל כך האמן זה חשוב מאוד. ויש בהקדמה לספר של השלח הקדוש סיפור ארוך, מעשה ארוך שלא ענה אמן או מה שנעשה מזה. הוא כתב, אני מצווה כל יוצא חלצי כשיהיו רבנים יעשו להם הכתרה של רבנות, אז יספרו את המעשה הזה. ופעם אחת בא אמר לי שהוא נכד של הקדוש, אז אמר טובתם, הוא אומר, אני רב מקום פלני, עשו לך הכתרה? כן. אז מה עשית בהכתרה? מיד הרבתי דברי תורה, חידשתי, חידושים. אמר לי מה שחידש. אמרתי לו, תגיד להם שעשו לך עוד פעם הכתרה. זה עולה הרבה הוצאות. זה לא יצאת את החובה. אם אתה מיוחס לשרה הקדוש, הוא כותב, כל מי שרב שיוכתר חייב לספר את הסיפור הזה, עדין אמן. ועוד אחד אמר לי פעם, שהוא מיוחס עד הרמב״ם. אמרתי להם ככה, אתה בעיד א' חשבה וכף א' זה, עליך לצום. למה לצום? למה לצום? אני נכד של הרמב״ם. זאת אומרת, הרמב״ם כשבא לירושלים, עשה יום שמחה ויום צום, ואמר כל יצח על עצה יצומו. אז אם אתה לא רוצה, אתה רוצה להוריד ממחריך את היחוד של הרמב״ם, אתה צום. אתה רוצה הרמב״ם, כן עליך לצום. בכל אופן, אשריכם ואשרי חלקכם שאתם מקרבים רחוקים, ומותר לכם לברך, ואפילו אם אתם לא אוכלים את הפרי. אם אתם אוכלים את הפרי, אז עוד יותר טוב על בד כולי עלמא.
יהיה רצון שנזכה אנחנו, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לראות בביאת גואל צדק במהרה בימינו, אמן. Shut down.